לפני זה היה פה שיעור יוגה, אז דיברתי עם ויקטור שאולי נתחיל את הסשן הזה בכמה קידות שמש וכלב מביט לאחור, אז מי שזורם, זהו, עד כאן, החלק ההומוריסטי. אוקיי, אז ככל הנראה, מאוד בקרוב, אולי כבר קרה, אתם תתעוררו בשתיים בלילה לאיזשהו אלרט ותצטרכו לטפל בו. הבעיה היא שהאלרט הזה, אתם מסתכלים על הקוד שלו ואתם לא מזהים אותו, אתם לא כתבתם אותו, אתם כנראה גם לא קראתם אותו, ואתם גם לא יודעים מי עשה את זה. כנראה אייג'נט של מישהו, אולי אפילו שלכם, אבל אתם לא, אין לכם מושג מה הולך שם, ועכשיו כאמור השעה 2 כבר ו-17, אחרי שהתלבטתם קצת, ואתם צריכים לבלות את הלילה בלפתור את התקלה הזו. אני מנחש שלחלק מהאנשים זה כבר קרה, ולמי שזה עוד לא קרה זה כנראה יקרה בקרוב. אז זה הנושא של ההרצאה הזו היום. האג'נט שלכם בנה את זה, אבל מי לעזאזל צריך להריץ את זה בפרודקשן. ניקח את זה, נעשה ככה, נחזור אחורה בזמן 5 שנים. איך בעצם הגענו לפה? איך כל זה התחיל? אז לפני בערך 5 שנים, אני לפחות, התוודעתי לפלטפורמת הקידוד הראשונה, GitHub Copilot, Agentic Coding, אז אני חושב שעוד לא ממש קראו לזה אולי Smart Auto Complete, אני מניח שגם הרבה מכם השתמשו בה, ולאורך הזמן עוד ועוד פלטפורמות מוצלחות ומעניינות עלו, קרסר, איידר, שזה היה הפרסונל פייבוריט שלי למשך תקופה, לא יודע למה, נתקעתי עליו, אבל אהבתי. ווינדסרף, קלוד קוד מן הסתם, שהוא כנראה היה ככה אבן דרך מאוד מאוד משמעותית, גם קרסר כמובן היה אחד כזה, קודקס וקרסר 3 ועוד ועוד ועוד. ברור שלא רשמתי פה את כולם, יש גם אחד כזה ל-AWS ויש עוד הרבה אחרים. אני השתמשתי בכל אלה וכנראה שגם באחרים שלא רשומים פה. וברגע שהתחלתי פשוט לא רציתי להסתכל אחורה, ואני מניח שזו חוויה שקרתה גם לידי הרבה מכם, אוקיי? לפעמים אולי עם קצת רגשי חרטה, לפעמים עם קצת רגשי אשמה, אבל קשה להסתכל אחורה. זה חלק מהיום-יום, וזה טבעי. ואני חושב שאחד הדברים המעניינים, שמסתכלים ככה על טיימליין של כל המוצרים האלה, זה לראות מה הסקופ של העבודה שהם מסוגלים להכיל, מסוגלים לעשות. אז אם אנחנו מדברים על Copilot, בדרך כלל הוא היה מסוגל להשלים פונקציה, אולי קובץ שלם, אבל סדר גודל של 30 שניות עד דקות ספורות. ממשיכים הלאה, קרסר בגרסאות הראשונות שלו, היה מסוגל לעשות עבודה של בן אדם, לוקח מספר דקות, אולי שעה, ועם הזמן זה הלך וגדל וגדל. היום אפשר להריץ אייג'נטים של קלוד קוד, של קודקס והרבה אחרים שירוצו במשך ימים שלמים, נכון? ויעשו לופים, ובסופו של דבר, לפחות אנחנו מקווים, ייצרו משהו טוב. נכון שלא תמיד זה המצב, אבל לפחות תיאורטית זה קורה. אז כשיש כזה capacity של קוד שנכתב בכזאת מהירות, אין סיכוי לקרוא את כולו, נכון? אז זו הדילמה וזו הבעיה המשמעותית, ועכשיו אני רק שנייה אציג את עצמי. אז אני למעשה היום Research Engineer בארגון שנקרא TII, זה בעצם ארגון מחקר שמתעסק ברגים, אייג'נטים, LLMים, כמו כולם, אז גם אנחנו, אבל אנחנו לוקחים את זה יותר מהצד המחקרי, ובונים פלטפורמות למדידה ולטיוב של הכלים האלה. בעבר, כמו ששרון רמזה, הייתי איש פרודקשן, DevOps. היום אני בעיקר במחקר, זה נכון, אבל עדיין רגליי עמוקות בתוך התעלות של ה-Production Engineering, אז יצא לי לעבור בלא מעט חברות שבהם עשיתי את התפקידים האלה. אז בואו נראה איך הדברים האלה שהראיתי לכם בשקף הקודם נראים במספרים. מה שרואים פה זה תוצאות של מחקר של ארגון שנקרא מיטר, שזה ארגון שמתעסק במחקר של Coding Agents וכל האקוסיסטם שלהם. ומה שהם מדדו פה זה מה נפח העבודה שסוכני קידוד או מודלים מסוימים יודעים להשלים.
מה המתודה, איך מגדירים נפח עבודה, אז לוקחים אוסף של מפתחים ובודקים איתם המשימה הזאת, 1, 2, 3, כמה זמן אתם מעריכים שזה ייקח. יש כאלה שאומרים יום, יש כאלה שאומרים יומיים, יש כאלה שאומרים שבוע, כי הם לא רוצים לעשות את זה, זה הטריק. אבל בסופו של דבר מסתכלים על המדיאן, אוקיי? מסתכלים על המדיאן, ולפי זה מעריכים את גודל המשימה. אז אם החציון הוא היה נניח חצי יום, אז אומרים, אוקיי, חצי יום זה אורך המשימה. עכשיו נותנים לקודינג אייג'נטס לבצע את המשימה הזו, ובודקים כמה מבין אלה שהצליחו, כמה זמן לקח להם ובכמה זמן הם הצליחו, ומציירים את זה על גרף. ומה שאנחנו רואים זה שבאופן מאוד מאוד עקבי, ואפילו בצורה של הוקי סטיק, הנפח של העבודה שהמודלים יודעים להכיל, אם אנחנו פה מתחילים, למי שלא רואה, יש פה GPT-2, GPT-3, 3.5 וכולי, פה יש לנו את O3, GPT-5, GPT-5.2, אופוס 4.6, פה המחקר נעצר, כיום אנחנו כבר הרבה קדימה, אופוס 6 זה כבר חדשות של לפחות שלשום, אז היום יש מודלים הרבה יותר חזקים שמסוגלים למעשה לכתוב, גוגל פרסמו מערכת הפעלה שלמה ב-one go, שזה כנראה פרויקט שיכול לקחת שנים, אוקיי? אז נפח העבודה באופן מדיד עלה, ולא רק שהוא עלה, הוא גם עולה בצורה אקספוננציאלית, באופן עקבי. ובעצם אנחנו מגלים שיש לנו חוק מור חדש, רק לקודינג אייג'נטס. ובינתיים לפחות לא נראה שיש סימן שהוא הולך להאט, אוקיי? אולי זה יקרה, בינתיים זה לא קרה, בינתיים הנפח עדיין גדל בצורה שהיא אקספוננציאלית. מאידך, אני בטוח שאתם מזהים את הפיגורה הזו. ברנרד ווגלס אמר בשנת 2005 או 2006, you build it, you run it. כלומר, מי שכתב את הקוד הוא זה שמריץ את אותו קוד בפרודקשן, וזה פחות או יותר מה שהתעשייה עשתה במשך שנים. כל ארגון והסטנדרטים שלו, אבל בגדול הרבה מאוד עקבו אחרי המיינדסט הזה. ולמה? יש לא מעט סיבות טובות, מניתי פה 3. ברגע שאתם אחראים לקום ב2 בלילה, אתם תדאגו שהקוד יהיה טוב, נכון? ואם יש מטריקות או אלרטים, אתם תדאגו שהם יהיו מדויקים ונכונים. אם אתם רק תיקחו את הקוד שלכם, פשוט תזרקו את זה על איש פרודקשן, על SRE, אז יהיה הרבה מאוד פריקשן, נכון? הרבה דברים יאבדו בתרגום, מה הסרוויס אמור לעשות, מה המטריקות המעניינות. יש לי פה ספליט בריין, אז אני כל הזמן לא רוצה להזניח אף חדר. אז יש פה הרבה מאוד פריקשן, ובסופו של דבר זה cultural shift מאוד, לדעתי, חיובי, שהתעשייה עברה במשך השנים, ועכשיו אנחנו בבעיה. כי למעשה עכשיו לא אתם בניתם את זה. זאת אומרת, גם אם זה האג'נט שלכם בנה את זה, זה לא באמת אתם. ואני בטוח שכל מי מה זה כל מי? כולם יש להם agent, כולם כותבים פרומפטים, ואני מניח שמעט מאוד, אני אנחש, מעט מאוד קוראים כל קוד, כל שורה, כמו שעשיתם בעבר. ואם אתם לא שם, אז אולי תעשו את זה בקרוב. אז יש למעשה 3 כוחות משמעותיים שגורמים, שבעצם מייצרים פה את המתח הזה בין you build it, you run it, לבין האג'נט שלך בנה את זה, אז מי לעזאזל מריץ את זה. אז הראשון זה הווליום של הקוד, על זה דיברנו, ואני אתן פה עוד כמה עדויות לבעייתיות של זה. מה שאתם רואים פה מצד ימין למעלה, זה ה-uptime של github.com, אוקיי? הוא תמיד היה ירוק בשנים האחרונות. כמעט תמיד הוא היה ירוק, אבל בשנה האחרונה הוא נראה כמו ציור של, איך קוראים לאומן החמוד הזה? לא מגריט, מונדריאן, תודה. כן, ציור יפה של מונדריאן בכל מיני צבעים חמודים, ולמה זה קורה? כי נפח הקוד, מספר הקומיטים, מספר הפושים, מספר ה-workflows, מספר הפייפליינים, גדל וגדל, והמספרים שמפורסמים על ידי GitHub הם גידול של משהו כמו 25% כל שנה, אוקיי?
ועוד לא אתעכב פה על כל מספרים בשקף הזה, אבל בגדול הנתונים תומכים בטענה הזו, זאת אומרת נפח הקוד גדל בצורה מאוד מאוד משמעותית. עכשיו, האינפרסטרקצ'ר, כלומר GitHub, מתקשה לעמוד בזה, אבל מה עם האינפרסטרקצ'ר שלכם? אז פה קיימת הבעיה. ובנוסף אנחנו גם שומעים יזמים של חברות AI מובילות, שטוענים שבעוד כחצי שנה 90% מהקוד ייכתב על ידי אג'נטים, וזה נאמר לפני חצי שנה. אז ככה שאנחנו כנראה כבר שם. לפחות בחברה שלו, חברת אנתרופיק, זה המצב, הם העידו. אני חושב שהם אמרו לפני שבוע 80%, אוקיי, אז יש אולי עוד 10% להגיע לשם, אבל בגדול אני מניח שזו החוויה שהרבה מכם חווים היום. אז זה אחד, אז זה הנפח. האלמנט השני הוא הרוחב, אוקיי? אני הייתי מפתח פרונט-אנד מתוודה לפני 20 שנה, אוקיי? אבל בשנה האחרונה, ומאז לא נגעתי, אוקיי? אבל בשנה האחרונה כמות הקלאסים, הריאקטים, ה-JSXים, הפרונט-אנדים שכתבתי היא פנומנלית, יותר מכל הקריירה שלי, אוקיי? בניתי מוצר שלם, את כל הפרונט-אנד של המוצר הזה כסייד ג'וב, אוקיי? זאת לא העבודה שלי. ואני בטוח שלא מעט מכם גם חווים את החוויה הזאת, כלומר אתם כותבים בסטאקים שאתם לא מכירים, ובהצלחה, אוקיי? ואתם משתמשים בטכנולוגיות שאולי לא הייתה לכם הזדמנות לבוא ולהשתמש. זאת אומרת, הנפח הוא גדל בצורה מאוד מאוד משמעותית, וגם הרוחב, אוקיי? ובנוסף, ההגדרה של מי הוא מפתח מאוד התרחבה. אני בטוח שאם יש בחברות שלכם אנשי מוצר, אז הם עושים פרוטוטייפים, ואולי גם שאריות של הפרוטוטייפים האלה מגיעות לפרודקשן, וברור שזה מאתגר, אוקיי? ברור שזה לא טוב, אבל זו גם המציאות, אוקיי? לא להתעלם מזה. ובאיזשהו מחקר שוורסל פרסמו, הם אומרים שמשהו כמו 63% מהפרויקטים שלהם נכתבים על ידי לא מפתחים, אוקיי? אנשים שהם לא מפתחים. ככה הם מעידים על עצמם. בסצנה הישראלית, יכול להיות שנתקלתם נגיד בבחור בשם שאול אמסטרדמסקי, שכתב אתרים לבתי קפה שהוא אוהב וכו', וגם אחר כך העביר סדנאות על איך לעשות וייב קודינג, וברור שהוא לא היחידי. אוקיי, אז יש הרבה שהם לא מפתחים, שהם מייצרים קוד. האם זה קוד שתרצו אחר כך להתעורר עליו ב-2 בלילה? ברור שלא. אבל זה חלק מהמציאות המורכבת של היום. אם בעבר שאלנו את עצמנו האם AI יחליף מפתחים, אז היום למעשה אנחנו רואים שההגדרה של מפתח מאוד מאוד התרחבה. אוקיי? ויש איזה מחיר. כשאנשים שהם לא מומחים כותבים, יש תקלות. במקרה הזה אני מסתכל על בעיות סקיוריטי, יכול להיות גם בעיות מוצריות, אז סתם לדוגמה איזשהו מחקר שחברת סקיוריטי, שכחתי את שמה, עשתה לא מזמן, הסתכלה על שרתי MCP. למה MCP? כי זה טכנולוגיה יחסית חדשה, אז הרבה מהקוד בייס הוא יחסית חדש שם, אוקיי? הסתכלה על משהו כמו כמה מאות, אני חושב משהו כמו 2,600 שרתי MCP, מתוכם הם מצאו 30 CVEs חמורות, ולא מעט בעיות סקיוריטי אחרות מסוגים אחרים. וזה לא רק בדברים הצדדיים האלה, כלומר גם מוצרים מאוד מאוד משמעותיים כמו Langflow, Light LLM, גם הם סובלים מזה, אוקיי? אז זה לא רק אצל השאול אמסטרדמסקים, אוקיי? זה גם אצל המפתחים Hardcore. יש בעיות סקיוריטי מאוד משמעותיות. עכשיו חלק מזה נגרם על ידי זה שמודלים יודעים למצוא יותר בקלות בעיות סקיוריטי, זה נכון. זה גם קיים, אבל חלק מזה זה פשוט בעיות סקיוריטי, ובמקרה הזה אני מתמקד על סקיוריטי, אבל זה יכול להיות כל ורטיקל אחר. זה בעיות סקיוריטי שקיימות כי non-experts מקודדים. כלומר, אני עושה front-end ויש איזה מחיר, אוקיי? הפער בין קל לדלבר לבין זה בסדר או בטוח לדלבר הוא מאוד מאוד גדול, והוא גדל בשנה-שנתיים האחרונות. עכשיו בואו תתארו לעצמכם סיטואציה כזאת. אתם מתעוררים, שעה 2:17 בבוקר, לאיזושהי תקלה,
תקלת פרודקשן, ויש תקלה במנגנון האותנטיקציה, אוקיי? ואתם נזכרים, וככה פחות או יותר נראה הסטאק שלכם, ואתם נזכרים שאת המידלוור של האותנטיקציה אתם נגעתם בו ביום שלישי, אז יש סיכוי טוב שזה שם, אוקיי? בטוקן סרוויס אתם כתבתם את זה במרץ, או אולי מישהו אחר מהצוות שלכם כתב במרץ, אז זה כבר די הרבה זמן נמצא שם בפרודקשן, כנראה שזה לא זה. ואת המודל של היוזרים כתבה נועה, אז ככה שאם צריך עזרה, אז אפשר להתקשר לנועה ולבקש ממנה שתעזור. ודאטאבייס לייר, עשיתם לו ריפקטור באוקטובר. זאת אומרת, יש לכם איזושהי תחושה איפה להתחיל לחפש את התקלה באותנטיקציה. אוקיי? הדבר הראשון שמן הסתם הייתם ניגשים אליו זה Authentication Middleware, כי זה הדבר האחרון שזז. אוקיי? אבל, אותה סיטואציה, כשלא אתם כתבתם את הקוד, גם אם זה האג'נט שלכם או האג'נט של מישהו אחר, אתם מתחילים את אותו מחקר הרבה יותר קלולס, אוקיי? אני לא אגיד 100% קלולס, כי זה לא המצב, אבל הרבה יותר קלולס. כלומר, אתם איבדתם את המגע האינטימי עם הקוד, אוקיי? איבדתם את ההאנץ' שאתם רגילים שיש לכם. אם תזכרו, חלק מהמוטיבציה ב-You build it, you run it, זה ההיכרות האינטימית. אתם לא מעבירים את האחריות למישהו אחר, האחריות נשארת אצלכם, אתם כתבתם את זה ביום שלישי האחרון, אתם כנראה תדעו פחות או יותר מה הבעיה. ברגע שהאג'נט כתב את זה, אתם בבעיה יותר רצינית, כי אתם פחות או יותר מתחילים מאפס. אז האינטימיות עבדה. ולמעשה הסיטואציה שבה אנחנו נתקלים זה שהקוד מלא בהרבה מאוד החלטות שאף אחד לא עשה. עכשיו, כן, אג'נטים לוקחים עשרות החלטות תוך כדי, חלקם אתם מודעים להם וחלקם לא. זה המצב, נכון? אבל גם אם אתם מודעים במידה מסוימת להחלטות שהאג'נט שלכם עשה, זה לא באותה רמת אינטימיות כמו שאתם ישבתם והתלבטתם וקראתם את התיעוד והשוויתם בין אלטרנטיבות ובסופו של דבר הלכתם על X ולא על Y. עכשיו, אז יש לנו פה בעיה. ואפשר לבוא ולהגיד, אוקיי, יש אנשים שאומרים לאג'נט שלהם לכתוב קוד ולא מסתכלים עליו, ויש AI slop, ויש פה המון בעיות וצריך להילחם בהם. וזה נכון. זאת אומרת, צריך להילחם בכל אותן בעיות, אבל אני חושב שהדבר הנכון שחשוב זה שאי אפשר להילחם בנפח, אוקיי? הנפח הולך וגדל בצורה אקספוננציאלית, ומזה אי אפשר להתעלם. אז צריך לשנות את הדרך שבה אנחנו נלחמים ב-bad outputs. אי אפשר להילחם במלחמה של היום עם כלי הנשק של אתמול, אוקיי? זה לא יעבוד. אז למעשה, מה שאני אומר, זה שקיימת בעיה, ואני חושב שהתעשייה צריכה לאמץ, ודרך היום כבר התחילה לאמץ, כלים חדשים להתמודד עם הבעיה הזאת. אז איפה, לאן אנחנו הולכים מפה? תסמנו לי לגבי זמן, כי אני לא עוקב, אוקיי? אוקיי, אז הטענה העיקרית שלי היא שככל הנראה התמודדתם עם סיטואציה דומה בעבר, אוקיי? מפה שהיה מנהל או מוביל טכני או באיזשהו תפקיד של לידרשיפ, הוא האציל סמכויות, נכון? ביקש מאנשים לכתוב קוד. חלק מהקוד אולי קראתם, אבל לא הכל. זאת אומרת, זה משהו שטבוע בנו ברגע שאנחנו עושים לעצמנו סקיילינג, אוקיי? קראתי לזה Managing without reading, אפשר פשוט לקרוא לזה Management, אבל הנקודה היא שאתם לא תמיד חייבים להיות בשוחות כדי להצליח לנהל בצורה אפקטיבית, אוקיי? מתודולוגיות לניהול בני אדם קיימות, חלקם מוצלחות, חלקם פחות, אבל קיימות. מתודולוגיות לניהול של אייג'נטים ולניהול ארטיפקטים של אייג'נטים מתהוות, חלקם כבר out there, ואני בטוח שאם תחפשו בטוויטספירה תמצאו לא מעט דוגמאות, וחלקם אני בטוח שעוד יתהוו, אני לא חושב שהגענו לסטייבל סטייט. אבל בגדול אני
חושב שזה הכיוון. אז החלק הראשון של ההרצאה היה המדכא, וזה הולך להיות החלק המרים. איך אפשר להתמודד עם זה? אז אחד, כמו שאמרנו, כל מי שהיה בתפקיד לידרשיפ כבר היה בהתלבטות הזאת, ולפעמים יש חיכוך בהתחלה, אבל לומדים לעשות את זה. ואני חושב שאחד הדברים המשמעותיים, תכף אני אעשה ככה פירוט של זה, אבל אחד הדברים המשמעותיים זה, אני קורא לזה trust but verify, אוקיי? כלומר, אני סומך על האג'נט שלי שיכתוב קוד טוב, אבל אני רוצה לוודא. אוקיי, עכשיו, לוודא זה לא בהכרח לקרוא כל שורת קוד, כמו שאמרנו, זה לא סקלבילי, אני לא אוכל באמת לעשות את זה, אבל אני כן צריך לפתח לעצמי מתודולוגיות וריפיקציה חדשות, שהן סקלביליות. חכה רק שנייה. זה לא היה קורה. כן, עשיתי, אין לי פוקוס, רגע. תעשי רק קליק. יש, עכשיו, אוקיי. אז, בתור מי שמנהל אייג'נטים, כנראה שנתקלתם בזה שבדרך כלל אייג'נטים צריכים שני דברים, או יותר נכון, התפקיד שלכם כמנהלי אייג'נטים זה twofold. אחד זה להגדיר מטרה, ושתיים, לעקוב, אוקיי? לעקוב אחרי הביצוע שלה, מה שנקרא detect deviation. ואם קראתם בלוגים, טוויטים של בוריס צ'רני, של מובילי דעה אחרים בעולם של פיטר סטנברגר, של אנדרי קרפטי, כן? אתם רואים שבדרך כלל מה שהם אומרים זה שכדי שהאג'נט יעבוד נכון, אז הוא צריך שני דברים. אחד זה מטרה, ושתיים, איזושהי דרך לוודא שהעבודה שהוא עושה היא נכונה. אז שני הדברים האלה הם בהלימה אחד עם השני, אוקיי? אתם בתור מנהלי האג'נט או מנהלי הסוורם של האג'נטס, או גם מנהלים של אנשים שמנהלים אג'נטים, זה בסדר. אתם צריכים שני דברים. אחד זה יכולת להגדיר מטרות בצורה ברורה, ושתיים זה לעשות detection מתי שהדברים האלה לא עובדים נכון ולדעת לתקן אותם. אני אעשה עוד רגע הקבלה בין אייג'נטים לבני אדם, ואחר כך נשבע לכם שאני אפסיק, רק לצורך ההמחשה. אז בצד שמאל אנחנו רואים מה קורה כשמנהלים בני אדם. נגיד לצורך העניין אתם מגייסים מפתח חדש. בצד ימין, המקביל של זה שאתם פשוט תרימו אייג'נט חדש. עכשיו, ברור, לבני אדם יש מורכבויות אחרות, גם לאייג'נטים לפעמים יש מורכבויות, אבל הן שונות, אז ברור שהקורולרי הוא לא מושלם, אבל זה רק כדי קצת להמחיש. כשאתם מדברים עם עובדים שלכם, ואתם עושים setting ל-expectation, ואתם עושים one-on-one, אז נכון, עם האייג'נטים אין לכם one-on-ones, אבל מה אתם כן צריכים לתת לו? מטרה. אני קראתי לזה SLOs, Service Level Objectives. אפשר להגדיר את זה אולי גם בצורה שונה, אבל בגדול חשוב לבוא ולהגדיר מהי המטרה, וגם להגיד לאג'נט איך לעשות אינסטרומנטציה. לפעמים הוא ידע לבד, אבל לבוא ולהגיד אוקיי, זאת לא סתם מטרה באוויר, אלא הנה, ככה תמדוד את זה, 1, 2, 3. כמו שאם הייתם מנהלים והייתם מגדירים לעובד שלכם, המטרה שלך היא, לצורך העניין, לדבר בכנס, והנה עד סוף יוני אני רוצה שתגיש 1, 2, 3 CFPs, אוקיי? אם לעובדים הייתם עושים code reviews, אז לאג'נטים אני חושב שמה שיהיה נכון לעשות זה מה שנקרא behavioral reviews, ותכף נתעכב על מה זה. ואם לעובדים הייתם עושים performance evaluations, ותנחומי על כך, אבל לפעמים צריך לעשות את זה, אז לאג'נטים אתם תעשו SLO compliance assessment, כלומר לבדוק האם באמת הוא עמד במטרה. אני מדבר על אג'נט ביחיד, אבל כמובן שזה אבסטרקטי, זה מאות אג'נטים או יותר. השורה התחתונה של זה שאני חושב שצריך לעשות איזשהו shift בין מ-manage by process ל-manage by outcomes. כלומר, להגדיר מה ה-outcome הרצוי, ולפי זה
לנהל. אוקיי? אם בעבר הפוקוס היה לעשות review לקוד, אז היום יש review לקוד, זה לא שאין, אוקיי? אבל הפוקוס לטעמי היותר משמעותי צריך לעבור ל-review של ה-observable behavior. כלומר, מה באמת, כמו שאומרים בעברית, מה תכלס עשית, אוקיי? מה באמת עובד. אוקיי, בואו נסתכל רגע על סצנריו אחד, לדוגמה. במקרה הזה עברתי מ-authentication, authorization, עברתי ל-payments, אוקיי? האג'נט שלכם מימש איזשהו פיצ'ר באזור של ה-payments, והוא אומר לכם, הכל טוב, הטסטים עוברים 98%, אולי גם עשיתם לו code review, הוא טיפל בכל מיני מקרי קצה, אין שגיאות לינט, הכל טוב, אחי, אפשר לעשות merge. אז אם כשניהלתם בני אדם, זה היה הסטנדרט השכיח, והרבה פעמים זה הספיק, זאת אומרת, זה לא מושלם, שום דבר לא מושלם, אבל הרבה פעמים זה הספיק, אז אני חושב שבעולם האג'נטי זה לא מספיק, ולפעמים זה אפילו קצת מיותר. אבל מה כן חשוב? כדי שאפשר יהיה לעשות manage by outcome, צריך בתור התחלה לוודא שאפשר למדוד את ה-outcome. זאת אומרת, הדברים שאתם, לטעמי, כן צריכים לחפש, זה לדוגמה אינסטרומנטציה, מטריקות, הדגמה של איך הדברים האלה באמת רצים, אם זה בסביבה לוקלית או בסביבה סטייג'ינג, אבל באיזושהי סביבה סינתטית שאפשר, שהאג'נט יוכיח לכם שזה עובד, שהאג'נט יוכיח שהאינסטרומנטציה עובדת, שהאג'נט יוכיח שהאלרטים עובדים, שיוכיח לכם שזה עובד. להסתכל על הטרייסים ולהסתכל על המטריקות. עכשיו, האם כל זה לא נכון לגבי בני אדם? התשובה היא כן, זה יכול לעזור גם עם בני אדם. הטענה שלי שזה פשוט הרבה יותר חשוב, הרבה יותר משמעותי ויותר אפקטיבי כשאתם עובדים מול אייג'נטים. כי מה יש לבן אדם שאין לאייג'נט? אחד, פייג'ר שמעיר אותו בשתיים בלילה שהוא לא אוהב, ושתיים, איזושהי תחושת אחריות, שגם אם לא אמרתם לו בדיוק, תעשה ככה וככה, תמדוד, הוא ידע לעשות את זה, אוקיי? האייג'נט לא תמיד ידע, אוקיי? זה מאוד תלוי באיך חינכתם אותו, או מה כתבתם ב-cloud.md, אבל זאת אומרת, כן, יש לפעמים, הם כן מגדילים את הראש וזה עובד יפה, אבל בסופו של דבר, זו אחריות שלכם לבוא ולגרום לאייג'נט לבוא ולהכניס את האינסטרומנטציות האלה. ועכשיו ניקח רגע צעד אחורה, נתתי פה דוגמה, ניקח רגע צעד אחורה, ואני חושב שבגדול אנחנו מסתכלים על 4 שיפטים ב-state of mind, שאני עכשיו אפרט, לא אחפור על כל אחד, אבל בגדול אלו השיפטים. אז observability first, הזכרתי את זה קצת עכשיו, SLO, as the product contract, הזכרתי את זה, אני אתן כמה דוגמאות. Policy is code, זה לא קונספט חדש, יכול להיות שחלק מכם ישתמשו במוצרים שנקראים Policy is code, אני חושב שעכשיו האימפקט שלהם הולך להיות יותר משמעותי. ואולי, 4, פה אני קצת עדיין סקפטי, אבל Generated Investigation Reports של AI, אני חושב שלפעמים זה יכול להיות שימושי, לפעמים לא, ואני לא חושב שזו רשימה סופית. כלומר, אני מביא פה אוסף של מספר מתודולוגיות ומספר שיפטים, אבל אני כן חושב שעם הזמן ייווצרו עוד ועוד best practices, ויבצעו עוד מתודולוגיות רלוונטיות, אבל בכל אופן אלה 4 שאני הייתי מתחיל איתם. ואני חושב שיש פה איזושהי מקבילה נחמדה לעולם נקרא לזה Unit Testing, אוקיי? אז עם ה-Observability First Deployment אפשר לחשוב על זה כמו הטסט, כמו הסטאפ של הטסט, וה-Policies Code Guardrail זה ה-Assertions של הטסט, אוקיי? כלומר, האם זה באמת עבד או לא. אוקיי, אז מה זה Observability First? בואו נסתכל רק שנייה מצד שמאל, דוגמה לנגיד איזושהי שורת לוג שאומרת error, אני בטוח שכל אחד נתקל בשורות לוג מרנינות כאלה. והאתגר המשמעותי פה זה שאין לנו מושג מה קרה בלי ללכת ולהסתכל על איזה שורת קוד הוציאה את זה ולקרוא את הקוד ולנסות לדמיין מה גרם לפלואו להגיע לפה ולכתוב בסוף error. כלומר צריך לעשות איזשהו reverse engineering ללוג.
זה לא חייב להיות ככה, אוקיי? מצד ימין אנחנו רואים דוגמה שבה יש קונטקסט הרבה יותר עשיר. עכשיו, זה לא שזה בלתי אפשרי ללכת ולקרוא את הקוד, אבל זה דורש הרבה יותר, אוקיי? זה דורש הרבה יותר מכם, וזה גם דורש הרבה יותר מהאג'נט. אז לייצר לוגים וטרייסים שהם self-contained, שהם סמנטיים, זה טוב גם לבני אדם, אבל זה הרבה יותר משמעותי לאג'נטים שרוצים להסתכל. אז מה זה Agent Observable Code? להגדרתי, יש פה כמה דברים, ואולי מהניסיון שלכם יש עוד דברים, אבל למשל, הדבר הראשון זה שאפשר לעשות reasoning בלי לקרוא את ה-source code. היה לי פעם מרצה למדעי המחשב, שהוא אמר שהלוג הוא כמו שירה. אתם צריכים לקרוא אותו ולהבין מה קרה, מה השיר אומר, מה הסיפור, אפס גישה ל-source code, אוקיי? אז ברגע שהלוגים שלכם כותבים שירה, הרבה יותר קל גם לכם, אבל על אחת כמה וכמה לאג'נטים שלכם, לבוא ולהבין מה קרה, בלי גישה ל-source code. Structured log, אני ארוץ על שאר הדברים יותר מהר, Structured logs, Semantic names, Event names, מטריקות שיש להם יחידות, 5 לא אומר הרבה כמו 5 מיליסקנד, כי אתם אף פעם לא יודעים אם זה מיליסקנד, שניות או קילוגרם, וטרייסים עם אטריביוטים שיודעים להסביר את עצמם. אוקיי, אז השיפט השני זה SLOs as contract, ופה אני לא אכנס לעומק גם כי אין המון זמן וגם כי זה נושא די מורכב. מי שיצא לו לעבוד עם SLOs, אני מניח שמכיר, SLOs זה למשל מה אחוז השגיאות, מה ה-response times באחוזון ה-99 וכו'. זה הדברים שנקראים SLOs, והדברים האלה הם measurable, וכדי שאפשר יהיה למדוד אותם חייבים לעשות אינסטרומנטציה. ואני חושב שההבדל המשמעותי, ומה שצריך לזכור בהקשר של SLOs, זה שזו הדרך להוכיח, או יותר נכון לעבור מווייב של זה עובד לזה באמת עובד, אוקיי? זאת הדרך להוכיח שהסרוויס שלי באמת עובד, עכשיו לא מבחינה מוצרית, אלא יותר מבחינת הפרודקשן, אוקיי? ואם דיברנו על ההקבלה בין אנשים לבין אג'נטים, אז אם נגיד עם עובדים הייתם קובעים OKRs, כן, Objectives and Key Results, זאת אומרת מה אתה רוצה להשיג ברבעון הבא, אז עם אג'נטים אתם תדברו ב-SLO. אוקיי, מילה קצרה, Policy as Code Guardrails. יש כמה מוצרים שעושים את זה, אני לא חושב שאף אחד מהם בוגר, לא יודע אם למישהו מפה יש ניסיון חיובי עם זה, המוצרים הם די בוסריים, אבל אני חושב שהשוק ילך לשם. זאת אומרת, אני חושב שלא תהיה ברירה ויבצעו עוד ועוד מוצרים כאלה, והאמת היא שגם יש כל מיני ניסיונות מעניינים של מה שנקרא Policy as Prompt. כלומר, לא צריך לכתוב את זה בשפה פורמלית, אפשר לכתוב את זה בפרומפט, והאג'נט הייעודי ידע לתרגם את זה לשפה הפורמלית, קראתי מאמר מעניין שעושה את זה, ונראה שיש שם עתיד. אוקיי. יש, אני חושב, עוד נקודה אחת ששווה להזכיר, וזה שהאג'נטים הם רחוקים מלהיות מושלמים, במיוחד כשהבעיה היא מורכבת, במיוחד שיש להם גישה מוגבלת לסורס קוד. יש הבדל בין לבוא ולדבק טרייסים ולוגים לבין לבוא ולקרוא את כל הסורס קוד, אוקיי? אז יש להם לפעמים זווית מאוד צרה וקונטקסט מאוד צר, ולפעמים יגיעו למסקנות. ולפעמים המסקנות האלה לא נכונות, אוקיי? והתפקיד שלכם בתור בני אדם זה להפעיל את ה-AI bullshit filter שלכם, אוקיי? וזה סקיל סופר משמעותי כשאתם מסתכלים. אני בטוח שכל אחד מכם יצא לו לעבור את החוויה של whatever, קלוד, קרסר, קודקס, אומר לכם, אתם כל כך צודקים, בוודאי שכך, ואתם מסתכלים ואתם אומרים, בולשיט, אוקיי? הוא פשוט מחרטט אותי, אז זה סקיל שחייבים לדעת להפעיל ולאמן אותו. אוקיי, סיכום קצר. איך הולך להיות ה-new on-call skills? אז אם לפני זה הייתם קוראים כל שורת קוד, אז היום אנחנו יודעים שהווליום פשוט לא יאפשר לכם את זה, אוקיי? זה לא פרקטי. כדי למצוא את הבאג הספציפי, גם הולך להיות הרבה יותר מאתגר, כי יכול להיות שזה כתוב בסטאק שבחיים לא כתבתם בו. אני ביום ממוצע כותב ב3 שפות שונות.
האג'נט שלי כותב, אבל לא חשוב, אני כבר לא זוכר את כל השפות השונות כל הזמן, אז זה מאתגר הרבה יותר. ואם בעבר הכרתם בצורה אינטימית, אז היום איבדתם את המגע האינטימי הזה. אבל כדי להיות טובים בעבודה שלכם, לטעמי, בעתיד הממש נראה לעין, אתם כן צריכים לפתח סקילס אחרים. והסקילס האלה הם, אחד, להיות מסוגלים להבין, נגיד לקרוא טרייסים מבוזרים, ולהבין מה לעזאזל קורה שם. ואם הטרייס לא מספיק מסביר את עצמו, אז לעשות עוד איטרציה ולשפר את הטרייס, לעשות אינסטרומנטציה יותר טובה. אחד, זה לזהות פאטרנים של failures. זה מעניין, ראיתי מאמר שמזהה AI failures patterns, אוקיי? ויש פאטרנים מעניינים ונחמדים שלא היו קיימים בעבר, אבל זה לא משנה, זאת אומרת, לבוא ולדעת לזהות את הפאטרנים האלה, גם אם אתם לא מכירים כל שורה ושורה. סליחה. מספר 3 מדבר, קראתי לזה פה בשפה קצת יותר מכובסת, validating AI hypothesis, זה בגדול להפעיל את הבולשיט פילטר שלכם על AI ולהבין מתי ההיפותזה נכונה ומתי היא לא, ולדעת מתי המסקנה שהאג'נט הסיק היא נכונה ומתי צריך לבוא ולהרים פה איזשהו דגל אדום ולהגיד רגע, משהו פה לא נראה לי הגיוני, משהו פה נראה לי חשוד, אני קופץ פנימה. לקפוץ פנימה יכול להיות להפעיל עוד אג'נט, דרך אגב זה לגיטימי, אבל גם יכול להיות לקפוץ בעצמכם ראש פנימה. ואם נעשה ריפריים לאמירה מתחילת ההרצאה, אז במקום you build it, you run it, הייתי אומר you ship it, but you still own the outcome. אוקיי? כלומר, האג'נט שלכם, סליחה, you ship agents, אבל אתם עדיין אחראים לתוצרים שלהם, ואני בטוח שכל אחד מכם שיסתכל על קוד או שראה איזשהו באג ומישהו אמר לו, אני לא יודע, זה הקלוד שלי כתב את זה, זה לא מקובל עליכם, נכון? זה לא תשובה קבילה, ובטח לא בפני הלקוחות. זאת אומרת, האחריות לא זז, האחריות עדיין נשארת עליכם, אם כי הכלים השתנו. ואולי הדבר האחרון זה, העבודה שלכם היא כבר לא לכתוב ולקרוא קוד, היא לכתוב ולקרוא מערכות. אוקיי? צריך להסתכל על הדברים האלה בצורה הרבה יותר אבסטרקטית, הרבה יותר גבוהה. זה הכל. תודה רבה.